bene il mio rock. Alle vai, a me, dicevo, si sia vincere. די כבר, תפסיקו, באמת. אני לא מבינה מה אתם צוחקים. כן, תומר. המורה, אני רוצה לספר לכם על משהו. עכשיו? כן, זה בקשר למה. עשיתי משהו נורא. אוקיי, בבקשה תספר לנו. מה קרה? זה התחיל שנתת לי להיות המתורגמן שלו. שלום לכולם, תכירו, זה מקס, הוא תלמיד חדש בבית הספר, ועולה חדש עד לפני שבועיים, הוא התגורר בניו יורק. איזה הוגן, ניו יורק, אני חמוד. כן, ממש חמוד. תומר, מכיוון שאתה ממש מעולה באנגלית, אני רוצה שאתה תהיה החונך של מקס. מקס, פליז, sit next to תומר. Join us. אז אני מזכיר לכם, אוקיי, שעד שבוע הבא כל הזוגות חייבים להגיש לי את העבודה בחקר החי על תעודת זהות של בעל החיים שבחרתם. האם הכל ברור? כן, ברור. יש שאלות? כן, תומר. אבל המורה, אין לי בן זוג. אז מאיפה ירון? הוא טס לשבוע עם ההורים שלו לחו"ל. נכון, אז תראה, אתה תצטרף לשירן ולמקס, ככה תוכל לעזור להם גם עם האנגלית, האנגלית שלך מאוד טובה, בסדר? אז את בכלל לא יודעת אנגלית? לא, לא יודעת אנגלית, לא מתחברת, המורה מעצבנת אותי. למה שעכשיו אני חייבת ללמוד אותי? למה? בגלל מקס? איזה חמוד הוא? מה חמוד בו? תדעי לך שהוא מתנשא ושהוא חש את עצמו. אתה סתם אומר. רק אתמול הוא צחק עלייך ועל החברות שלך שאתן לא יודעות אנגלית. באמת? כן, הוא גם אמר עלייך ש... היי! היי, בראדה, וואטסאפ. וואטסאפ אתה כבר מבינה? וואטסאפ כאילו. What you said? Never mind. מה הוא אמר? עזבי, את לא רוצה לדעת. תגיד לי עכשיו מה הוא אמר. טוב, אם את מתעקשת, הוא אמר שאת סתומה. מה? Why she looks so mad? You know she want to be with me alone and then you can. Oh, I'm sorry. סורי דווקא מבינה. אין לי סורי, אתה חצוב ואתה תשלם על זה. התעסקתי עם הילדה לא נכונה. You know, girl. איזה צחוקים היה אתמול עם מקסי מקס הזה. נכון. וואי, חבל שעשינו את זה. וואי, באמת חבל שעשינו את זה. תומר, אתה מאמין מה עשינו לניו יורקי שלך? שלי? וואי, איך הוא בחר? הוא חושב שהוא נפל לכיתה שלך. הוא פשוט התעסק עם הילדה הלא נכונה. עם הכיתה הלא נכונה. עם המתורגמן הלא נכונה. מה אמרת?